לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. אנחנו רואים כאן עוד מעשה גדול וטוב של תושבי בית דגן ושל המועצה המקומית בית דגן, שיודעת ויודעים לעשות פעולות בסדרי גודל פי כמה וכמה מהגודל של היישוב. יש לנו פה עשרות אנשים פרטיים ועשרות ארגונים מהיישוב הקטן הזה שפועלים למען האוכלוסיות האזרחיות בישראל וגם למען חיילי צה"ל. זה דבר אדיר ונדיר ויפה ומכובד ומקובל, ואני פה רואה את חיילי פיקוד העורף, את המתנדבים של היישוב, את עובדי המועצה, כולם ביחד במקרה הזה עוזרים לעיר שדרות, שנשארו שם, רובם התפנו, אבל נשארו שם דווקא האוכלוסיות החלשות, אם זה המבוגרים מאוד או המוגבלים שלא יכלו לצאת למלונות בדרום הארץ, ולכן אנחנו על פי בקשת העיר שדרות נרתמים לקדם פעילות של תרומה לעיר. יש כאן תרומות אדירות בעשרות אלפי שקלים, ואני מודה לכל התורמים ולכל התושבים המיוחדים והטובים שיש לנו ביישוב. תודה. לבנות ביחד בניינים, לחיות עם כל השינויים, לרקום איתה סיפור חיים, ולעבור ימים קשים במצוקות בריגושים, תמיד לדעת לוותר ואת הטעם לשמר, לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, עוד תלמד לתת לתת.